גיטין דף ב' המביא גט ממדינת הים. מדינת הים הכוונה כל חוץ לארץ חוץ מבבל נחשב כאן במשנה מדינת הים. ומי שמביא משם גט, מה זאת אומרת הוא מביא? הוא שליח של הבעל להוליך גט לאשתו. ואז כשהשליח נותן את הגט לאישה, אז היא נהיית מגורשת. אז הדין הוא אומר את המשנה צריך שיומה שליח צריך להגיד, הגמרא תגיד בפני מה, בפני שניים או בפני שלושה, בפני בית דין. הוא צריך שיאמר בפניי נכתב הגט ובפניי נחתם. הגמרא תבהר. למה הוא צריך לומר את זה? האם בשביל להעיד לפנינו שזה נכתב ונחתם לשמה? או בשביל שהוא יגיד שהוא באמת מקיים ומעיד שהוא ראה שהבעל ציווה לכתוב לאשתו גט ובאמת העדים חתמו. רבי אליעזר אומר, אף המביא מביא מן הרקם ומן החגר, גם הם נחשבים חוץ לארץ. רבי אליעזר אומר, אפילו מכפר לודים שנמצא בחוץ לארץ, לילוד שבארץ ישראל, למרות שזה מאוד קרוב, גם הוא צריך לומר. הגמרא תבהר בפרטות מה הם חולקים ביניהם. החכמים אומרים, אינו צריך שיאמר בפניי נכתב, בפניי נחתם אלא המביא ממדינת הים והמוליך. אז לכאורה, החכמים מוסיפים את המוליך. מי שמוליך מארץ ישראל למדינת הים, ותנקם הסובר שלא מה הם נחלקו? נראה בגמרא. והמביא ממדינה למדינה במדינת הים, צריך שיאמר בפניי נכתב, בפניי נחתם. בפניי נחתם. רב שמעון גמליאל אומר אפילו מהגמוניה להגמוניה, אפילו עיר אחת שהיא מחולקת לשני הגמונים שמקפידים זה על זה, צריך לומר. רבי יהודה אומר מרקם למזרח ורקם נחשבת, נחשבת כמזרח כחוץ לארץ. מאשקלון לדרום מאשקלון כדרום ועכו לצפון ועכו כצפון. רב מאיר אומר עכו כארץ ישראל לגיטימי. המביא גט בארץ ישראל אין עוד צריך שומר בפניי לכתב ובפניי נחתם. או בגלל שבארץ ישראל בקיאים נכתוב לשמה, או בגלל שיש עדים מצויים לקיימו. ואם יקרה שהוא לא אמר, ואז יש עליו עוררים, הבעל יבוא ויערער שהוא מזויף, אז מה נעשה? יתקיים בחותמיו. אנחנו נשאל את העדים שחתמו, אם הם באמת יודעים שהבעל ציווה לכתוב גט לאשתו. עד כאן המשנה. אז מתחילה הגמרא לדון מי תמה. למה תקנו שהשליח צריך לומר בפניי נכתב, פניי נכתב? רבי אמר לפי שאין בכין לשמה. בני מדינת העם הם לא בני תורה והם לא יודעים שצריכים לכתוב את הגט לשם האישה כי כתוב בפסוק וכתב לה לא, ספר כריתות לה לא, הכוונה לשמה אז לכן צריך שהשליח יגיד לנו את זה. שליח אומר אופניין נכתב ויגיד לו לשמה? אמיר כן כן לשמה רובה אמר סיבה אחרת, לפי שאין עדים מצויים לקיימו, אין שיירות מצויות מחוץ לארץ לכאן, ואם הבעל יבוא ויערער, הוא יגיד לא כתבתי. <laughs> אז אין עדים, לכן צריך שהשליח יעיד, פניי נכתב, פניי נכתב. מהי בעיניו? היא כבעיניו, שלושה מקרים. דעת יורו בית רי, שני עדים נהיו שלוחים להביא את הגט לאישה. אז לפי החשש של לשמה, עדיין החשש קיים. אולי זה לא נכתב לשמה. אז הם יצטרכו לומר, בפנינו נכתב, בפנינו נכתב. אבל לפי, לפי רובש החשש שאין עדים מצויים לקיימו, הנה, הם פה עדים. הם יהיו העדים שיהיו מצויים לקיימו. הנה נמי, נפקא מין השנייה, מדינה למדינה בארץ ישראל. כגון יהודה וגליל, אם אין שיירות מצויות ביניהם. אז אין עדים מצויים לקיימו, אז צריכים לומר, אבל מצד לשמה הם בקיאים. אינם היא באותה מדינה, במדינת הים, שמצד בקיאים לשמה יש חשש, אבל לפי רוב הם, אין חשש, כי עדים מצויים לקיימו. טוב, מתחילה הגמרא לדון ולרע בדמה לפי שאין בקיאים לשמה, מה עוזר עד אחד שאומר שזה נכתב לשמה? עדיין ליבה היא תרי. מידידיה והכל עדויות שבתורה, שאנחנו צריכים שני עדים. עונה הגמרא עד אחד נאמן בייסורים. למשל, התורה האמינה לכל אחד בישראל על הפרשת תרומה ועל השחיטה ועל ניכור הגיד והחלם. אומרת הגמרא, האם הורדם רינן עד אחד נאמן בייסורים כגון חתיכה, ספק של חלב, ספק של שומן דלא התחזק איסורא. אין לנו חזקה שהדבר הזה אסור. אבל האחד, התחזק איסורא דשת איש. יחריש לנו חזקה שהאישה הזאת אשת איש איך אפשר להתיר אותה על פי יד אחד עבד דבר שבערבה ואין דבר שבערבה פחות משניים מתרץ לגמרא רוב בקימי רוב אנשי חוץ לארץ כן בקימי ואפילו לרבי מאיר דחיש למיעוטה במקרים אחרים פה לא צריך לחוש כי אין מיעוטה למה סתם ספרד דיינא מגמר גמירה ורבנן הוא דעצוך בגלל מקרה מאוד נדיר ואחא משום עיגונה, כדי שלא נתקע את האישה בלי אפשרות להתחתן, הכאילו ברבנן, לסמוך על ילד אחד. אז הגמרא מתפלאת, למה אתה אומר שזה כולה? היי אי כולהו חומרהו. אם את צרחת לתרי, אז זה יהיה תקף עד הסוף, לא, אטי בעל, מערער ופסילי. אחד, אז הבעל יגיד, אטי בעל, לא מערער ופסילי, יגיד, אני אחד כנגד כן, אחד. עונה הגמרא, לא, א', הבעל לא יבוא, וגם אם הוא יבוא, הוא לא יהיה נאמן. למה? כיוון דאמר מר. מר. בפני כמה נותנו לה, בפני כמה אנשים השליח ייתן את הגט לאישה? רבי יונתן ורב חנין, אחד אמר בפני שניים, אחד אמר בפני שלושה. אז כבר מעיקר השליח, כשהוא לוקח את הגט מהבעל, מי דק דייק לשים לב היטב, שזה נכתב לשמה, ולא עטי לאירוע נפשי. אז לכן הבעל לא יערער, וגם אם הוא כבר יבוא ויערער, הוא לא יהיה נאמן, כי השליח ודאי דייק בדבריו. עד כאן. דף ב.